חיפשנו את הבן אדם שיודע לקלוע מול הטעם שלנו, שיודע לעשות אתר ברמה מאוד מאוד גבוהה, והגענו לעידו, הכרנו אותו לעומק וגילינו בן אדם מדהים, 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 מקצועי ביותר. הוא בנה לנו אתר אינטרנט ברמה עולמית, ממש ממש גבוהה וטובה. כבר על ההתחלה, בשבוע הראשון של האתר שהוא עלה לאוויר, התחלנו לראות לידים שעידו שולח לנו, באמת ביקוש והתעניינות מהגולשים שנכנסו לאתר. פנינו לעידו כדי שינהל לנו את הסושיאל, את האינסטגרם ואת הפייסבוק. האמת שאנחנו מאוד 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 מרוצים, הכל יצירתי, הכל מדויק, עם מחשבה רבה. ולאחר מכן פנינו אליו לגבי הטיק טוק. ניתן לנו חשיפה מאוד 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 גבוהה, בצפיות שרק עלו ועלו מסרטון לסרטון. המקוריות של עידו, היצירתיות של עידו, הנאמנות שלו לעבודה, אני ממליצה באמת באמת מכל הלב. נכון שעידו מצלם, אבל האמת שאני ביקשתי ממנו שיצלם, כי באמת שמגיע לו, בן אדם עובד כל כך קשה, כל כך יצירתי במחשבה שלו, רוצה שכל עסק יצליח מאלף ועד תף. ואני מרוצה ברמות מההחלטה שלנו בתור צוות באולם על הבחירה בעידו. עידו, אתה זה שמצלם, אבל אני רוצה להגיד לך ממש ממש תודה. בזכותך אנחנו נחשפנו לקהל רחב. וברוך השם אנחנו עובדים, והלוואי שגם לא נפסיק.